הראה לי אחד האנשים שאני מכיר שבא ולומד איתי, הוא הראה לי, אומר לי, הרב, תראה סרטון, אתה לא מאמין. בטח חלק מכם ראו את זה. ארכיאולוגים. אנחנו יודעים שכשמשה רבנו היה, כזה חוץ ציווה אותו, נתתה, כי תבואו אל הארץ, שם כתוב שעם ישראל יבואו בזה, יבואו, ונתתה את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הר עיבל. והקדוש ברוך הוא ציווה אותם לקחת שני אבנים גדולות ולכתוב עליהם את הקללות ואת הברכות. והם כתבו את זה, ודאי, עשו את מה שהשם אמר. ארור האיש אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, ארור האיש אשר יעשה פלא ומסל ומסכה ושם בסתר, ואמרו כל העם אמן. רבותיי, מצאו את האבנים האלה בהר גריזים והר עיבל. כתובות, פענחו אותם, רבותיי, אחד לאחד. שמעו, שמעו, אתם לא מאמינים. אתה רואה ארכיאולוג, ארכיאולוג, כן, עומד ומדבר עם המראיינת, אז הוא אומר לה, את יודעת שזה יום של רעידת אדמה לארכיאולוגים? אומרת לו, למה אתה מתכוון? אומר לה, זה רעידת אדמה. שימו לב למילים הבאות. כי כל תכליתה של הארכיאולוגיה לעקור את מה שהתורה אומרת, להראות שהתורה שקר. שמעתם? מה? אני שמעתי את זה פעם, אבל פעם לא הגמנתי שהוא אומר, מה? זאת אומרת, זה העבודה שלהם, להראות שהתורה לא אמת. אומר לה, והיום הזה, שזה התגלה, זה רעידת אדמה מבחינתנו. הנה, זה קיים. יש אלוקים. הוא מסר מסר. הנה זה. מה עושים? מה עושים? תשמע את האוזניים שלך, עומד בלי כיפה. שים כיפה ישר, יא מעבול. אתה לא רואה שאתה מטומטם? אתה לא רואה שכל ההיסטוריה תופחת לך בתוך הפרצוף שלך? רבותיי, לאן אנשים בורחים? בורחים מהשם? אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הולך ומגלה את האור שלו לאט לאט, כי הנה חושך חסי ארץ. יש תקופה של חושך. ערפי לאומים. ופתאום ועלייך יזרח. אתם יודעים איך היא זריחה? איך היא מתחילה? זריחה. לאט לאט אחרי הזריחה, עלות השחר זריחה, והשמש עולה ועולה שזה נהיה עד נכון היום. זה נהיה כבר חצות יום שהאור גלוי לכולם. שיבוא המשיח רבותיי, אורו של הקדוש ברוך הוא יזרח בכל העולם, והגויים יבואו להתגייר. כתוב שכולם יתפסו בכנף איש יהודי.